משחק הטבעת. הבאתי טבעת מהבית כדי ללמד אתכם משחק הטבעת. איך אמרתי? אז ככה, אתם משוות 3 מול 3. לא, אותי! אני אשים עליכם סמיילי. אני אחפש סמיילי יותר יפה מכם. ראשונה, שזאת יעל פה, מעבירה ככה לשנייה טבעת. יכול להיות שהיא מעבירה, יכול להיות שלא. תראו שהיד סגורה, שהן לא רואות בדיוק, שהן לא רואות אם עברה הטבעת או לא עברה הטבעת. כולכן ביחד עושות סוגרות, עושות טה, טה, בום. אגיד לכם למה ביחד, כדי לבלבל אותם. אתם צריכות להסתכל. שלוש, ארבע, ו... טה, טה, בום. עכשיו אתן אומרות לכל אחת בתורה, תעשי אגרף, היא עושה ככה, שש, אגרף. תעשי שטח, שטח. אגרף, אגרף, שטח. אנחנו מעבירות טבעת, הטבעת כאן, והיא מעבירה אותו בלי שיראו, בלי שיראו. לא, אל תזה, רואים הכל, רואים הכל. מההתחלה, מההתחלה. לכו אחורה, כל הבלשיות פה. יאללה, פתחנו פה תוכנית בלשים, כאילו זה איזה פשע שצריך לפענח. משחק הטבעת כולה. שלא יראו אם הטבעת שם או לא. לקחו את זה רחוק מדי את המשחק. יאללה, 3, 4 ובום. יופי. את הקבוצה הזאת אומרת אגרף או שטח. כן, בואו נראה אתכם. ראיתי. שטח. יפה. הבנו את המשחק, בנות? כן. אתן ממשיכות לשחק? לא. אני הולכת לשתות קפה? כן. בחדר מורים? לא. תסתדרו בלעדיי? ביי. להתראות. ביי. להתראות. אני רואה את העצב על המבטים שלכם שאני מתרחקת. אני לא באמת הולכת.